יעל אוהבת לבשל, קינוח מהלב, מאת סיגל מגן. יעל אוהבת לבשל מתכונים מיוחדים שמתאימים לילדים. יעל אוהבת להכין גם קינוחים מיוחדים. אתמול יעל החליטה להכין קינוח מיוחד לסבא. היא לקחה פרוסת עוגה, חילקה אותה לשני חלקים, והכניסה את החלק הראשון לתוך כוס זכוכית. מעל העוגה היא שפכה מעט חלב, כדי שהעוגה תהיה רכה. ואז היא מעכה אותה מעט, כדי שתמלא את כל תחתית הכוס. מעל העוגה הרטובה, יעל הוסיפה יוגורט. מעל היוגורט היא הוסיפה חתיכות של מלון. ומעל המלון הניחה את החלק השני של העוגה ועוד שכבה של יוגורט טעים. ולמעלה למעלה יעל קישטה בתות עם סוכר. מה אתה חושב? שאלה יעל את סבא. תסתכל על הקינוח שהכנתי לך ותגיד אם אתה אוהב. כן, חייך סבא, רואים שהכנת קינוח מכל הלב.